רחלי פנחסי עובדת כמפקחת ניקיון בקמפוס אדמונד יוד ספרא, גבעת רם, מעל 25 שנה. במקביל לתפקיד העיקרי, עוזרת ומתנדבת לקבוצת עובדים מוגבלים ומתעסקים במחזור נייר בקמפוס. אני עובדת איתם כבר 10 שנים ומעלה. אני עובדת איתם במחזור נייר, והם אוספים את כל הניירות, והם שמים את זה במכולה. אני עושה את זה בגלל שזה חוויה, זה עושה לי כל כך טוב לנשמה. אני מתפחת ונותנת להם חיבוק ואהבה. אז אני רוצה להגיד לכם למה הבאתי לכם את ההוגה. אתם יודעים למה? לא. אז זהו, עכשיו תשמע. הבאתי את ההוגה בגלל שאני מקבלת פרס מצטיין בזכותכם ובזכותי. אתם עוזרים לי ואני עוזרת לכם. ואני נהנית לעבוד אתכם. ויש לי סיפוק רב שאני מסתובבת אתכם בבניינים ואמרו לי, אין כמוכם, אתם עובדים ועושים את העבודה בצורה לא רגילה, וזה רק בזכותכם, לא בזכותי. אני רק העוזרת שלכם. יופי, כל הכבוד. חשוב וראוי שהאוניברסיטה העברית תעסוק בין היתר בתרומה לקהילה. יפה לראות שרחל מצאה את הדרך בשקט ובצניעות לתרום את חלקה. בדרכה שלה העניקה להם רחל יחס, חום ואהבה. בעוד 10 שנים שאני אפרוש, אולי, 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 אני אתן למישהו שאני אלמד אותו את העבודה שלי שאני עושה גם לכם. יהיה קשה לך מאוד ללמד אותו, את צריכה ללמד אותו איך לאהוב אהבה. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה בכל מאמץ. אני אעשה את זה כמה שאני יכולה. שמי עינב רודריג, אני רכז תעסוקה נתמכת בעמותת שקל. אנחנו אוספים מחזור נייר בקמפוס גבעת רם, ואני עובד עם רחל פנחסי כשנתיים. המועסקים שלנו בעמותת שקל מאוד אוהבים לבוא לקמפוס גבעת רם, וזה הרבה בזכות רחל. בצורה שהיא מקבלת אותם, מכילה אותם, אוהבת אותם ונותנת להם יחס וסבלנות בלי גבולות וללא תנאים, והם אומרים לי את זה הרבה פעמים. אחד המקומות שהם הכי אוהבים לבוא לעבוד בו זה בקמפוס גבעת רם, וזה בזכות רחל. מבחינתי זה מהווה דוגמה לאחרים בצורה החיובית ביותר. רואים כולם, גם סטודנטים, גם מרצים וגם האורחים שלנו של הקמפוס, זה משפיע לטובה, זה מעלה את התדמית של הקמפוס לרמה הגבוהה ביותר בהתייחסות לעבודה עם קהילה. צוות הספריית הרמן ואנוכי מאוד מתפעלים ומתרגשים מאנשים כמו רחל, מאנשים שיודעים לתת מעצמם, שרואים את הקהילה ומוכנים לתרום לקהילה. במיוחד בתקופה בה כולנו שואפים להישגיות, למצוינות, במרדף אחרי הזמן, ולעיתים שוכחים את האחר. רחל מצליחה לשלב את שני הדברים. בסיום אני רוצה להודות לגברת רחלי פנחסי, לתרומתה, לקהילה, ומשם כל העובדים בקמפוס, אני מודה לה ומאחל לה עבודה פוריה באוניברסיטה העברית. רחל היקרה, אני מבקשת להודות לך, ומאחלת לך המון בריאות וישר כוח על פועלך החשוב בתרומה לקהילה.